הירש כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. כמה תגובות על הסרטון הקודם, וואו! אני רוצה להגיד לכם תודה ענקית על הפרגון. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים עוגת מוס חדשה. איך אתם אוהבים עוגות מוס? הפעם עוגת מוס אייס קפה פקן עם הר של קצפת מעל ומלא מלא מלא סירופ שוקולד. זה הולך להיות מושלם. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. במעבד מזון נטחן 150 גרם פקן מסוכר לפירורים גסים. כאלה. בקערה נמיס 80 גרם שוקולד גולד או בלונדי עם 50 גרם חמאה, נמיס במיקרו כדקה ונערבב לאיחוד. נוסיף 50 גרם פייטה או ופל שבור ו-50 גרם מתערובת הפקן. ונערבב לאיחוד. אני השתמשתי ברינג בקוטר 16, אפשר גם 18, שמים שקף, מדביקים בקצה עם סלוטייפ ושופכים את תערובת הפירורים פנימה, מהדקים היטב ומכניסים למקפיא ל-10 דקות לפחות. להכנת המוס נשים בקערה 8 גרם ג'לטין עם 40 מיל מים, נערבב היטב ונניח בצד 10 דקות. בקערה נשים 200 גרם שוקולד לבן ו-100 מיל קפה. אני השתמשתי באספרסו, אתם יכולים גם קפה נמס, אין עם זה בעיה. ממיסים במיקרו כדקה ומערבבים לאיחוד. המתכון המלא נמצא בתיבת המידע. ניקח את מסת הג'לטין שלנו שספחה את הנוזלים, נשים במיקרו 10 שניות, נוסיף לתערובת השוקולד קפה ונערבב לאיחוד. בקערת המיקסר נקציף 750 מיל שמנת מתוקה ושתי כפות פודינג וניל עד למרקם יוגורט. שימו לב לסרטון ולמרקם של הקצפת. היא לא יציבה אבל היא גם לא נוזלית. נעביר בפעמיים את תערובת השוקולד קפה לתוך הקצפת ונערבב בתנועות קיפול עד לאיחוד. נשפוך מעט מהבלילה לקערה חדשה ונוסיף קף קקאו. נערבב את התערובת עד לקבלת תערובת כהה ואחידה, איתה נשתמש לדוגמת השיש. ניקח את גלילת הקפה שלנו ונשפוך פנימה 100 גרם מהפקן שתחנו מראש. נוסיף את הבלילה כהה ונערבב ממש ממש מעט לקבלת דוגמת שיש. שימו לב לא לערבב יותר מדי. מעבירים את התערובת לתוך הרינג עם התחתית שקפה. נכניס למקפיא לפחות ל-6 שעות. לאחר שהעוגה קפה נשלוף את הרינג ונסיר את השקף. הכנתי קצפת מ-250 גרם שמנת מתוקה ושתי כפות פודינג וניל והקצפתי למרקם יציב. אני מזלפת עם צנטר M1, ממש פירמידה כזאתי, שזה ייראה כמו קצפת של מילקשייק. מוסיפה מעל סירופ שוקולד, השתמשתי בסירופ שוקולד של הרשיז. מוסיפה מעל מיני קליק קרמל, אפשר להשתמש במה שאתם אוהבים, ושמה גם קש, שיראה כמו אייס קפה. וטאדאם! קבלו את העוגת מוס המושלמת הזאת. לא, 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 קבלו את השחיתות הזאת! אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה מתכונים הייתם רוצים לראות כאן לפסח. הייתי עוברת עכשיו למבחן הטעימה, אבל העוגה הזאת הולכת לידיד שלי, שחוגג היום יום הולדת. אז אני אשתדל לצלם לכם מבחן הטעימה בסטורי שלי באינסטוש, אז מי שעדיין לא עוקב, אז עכשיו ללכת לעקוב. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי אוש!